ראיתי אותך בצד השני של הפטפון, את נראית נורא בכלל. רקדתי פה האידיוט שלי וזרקת אליי מבט אחד אומלל. זה מספיק לי לגמרי, אני ממש בעניין שלך חשוף, קר ביום מראות אני אוהב אותך ולא אכפת לי מה את חושבת שאני ליצן נודניק בעצמך, ושמה חסון להקתיך אני עדיין אחשוב עליו שאני עונה, כי זה לא שיש סיבה שיותר טוב לעשות לפתח עוד בחורה, כי כבר חזרתי לעבוד על הגאים ושבתיות עד כרגע רק לחשוב עלייך גם אם את סתם אחת כל היום. מבחינתי אנחנו ביחד עם מחר למרות שאני בן להגיד שלום, כי העיניים שלנו נפגשו בהופעה וידעתי שאת הגורל שלי. אני ממש פתטי, אני יודע, אבל פחות מדי טוב, נו, הסיכויים שלו יעמוד לי בכלל.